הנייח הנצחי, הבלתי מונע, וכל שאר הדברים נעים. לא האור, אלא אנחנו נעים במהירות האור. כל מה שלא אור נע, והאור נייח, והאור הטהור הוא כלום. אנחנו נעים בתוך האור, נעים יותר מהר בלילה, ואז לא רואים את האור. לא האור, אלא אנחנו נעים במהירות האור. וכאשר נפסקות תנועותינו, נהיה אור. עכשיו איטי יותר, עכשיו חיים. המוות הוא במהירות האור. לא האור, אלא אנחנו נעים במהירות האור. ולכן במהירות האור אין זמן. הרי האור עומד דום, ולא דורש שום דבר במהירות האור, חוץ מאור. לא האור, אלא אנחנו נעים במהירות האור. הכל יתפצל, יתרחק, אט-אט יהפוך לאור. בסוף הכל יחזור להיות אור, רק אור. יש מאין, מאין יש, יש ואין בעצם. זה אותו הדבר, זה אור.